ערב טוב, כמו שכתבתי ערב טוב. אנחנו בשיעור בעצם, ערב טוב, כמו אנחנו בשיעור האחרון של ספר שופטים מבחינת כרונולוגית של הספר, אנחנו נסיים בעזרת השם היום, בשבוע הבא נעשה עוד סיכום וזה ישתלב לנו עם סיום בעצם זמן חורף, כאשר בזמן קיץ נעשה בעזרת השם את ספר שמואל א', וזו הזדמנות גם לאחרים להצטרף. כמובן לא יודע כרגע אם זה יהיה בפורמט פרונטלי, אם נחזור לבית המדרש, או אני מניח שזה יהיה עוד איזושהי תקופה בזום. אני קודם כל חייב התנצלות על סוף השיעור הקודם, איכשהו ניהלתי דו שיח עם דינה ולא שמתי לב מה אני אומר. אמרתי, אחר כך תפסתי את עצמי, אמרתי לה שיבש גלעד, שנגיע אליה בפרק א', היא עיר של בנימין, וכמובן שלא, היא שאלה אותי ועניתי נכון, שיבש גלעד זה מקום בעבר הירדן מצפון מזרח לבית שאן, מעבר הירדן, כלומר בשטחה שתן, ולכן היא נקראת גם גלעד, וכמו כל גלעד שאנחנו מכירים פעמיים לפחות בספר שופטים, אצל גדעון הוא עבר לגלעד ואצל יפתח, אנחנו יודעים שמדובר בעבר הירדן ולכן חייב להיות שמדובר כאן על נחלת 2.5 השבטים ובמקרה הזה מדובר בנחלת מנשה. אפרופו התיקון הזה ועוד לפני שנגיע בכלל לכל הדיון גם ביבש גלעד שעוד צריך להשלים אותו וגם בכלל לדיון בפרק כ"א, כשהיה את סיפור המגילה השבוע וקראנו היה פורים, חשבתי הרבה על הקשר שבין מרדכי ואסתר, שהם הנציגים של שבט בנימין, לבין בנימין ההיסטורי בכל התנ״ך. ולמעשה הניצחונות היחידים של שבט בנימין, כן, זה קצת כותרת מוזרה, כן, לא לכל שבט יש ניצחונות, אבל אם אנחנו מסתכלים על בנימין, אז פעמיים הוא מנצח בצורה מאוד חדה כביכול. הפעם הראשונה, נתחיל מהסוף, זה אצל מרדכי המלך ושלו חדת, והצליחה להעביר את רעת המן האגגי, ואז מרדכי יצא מלפני המלך, והם מקבלים את בית המן, והם גורמים בעצם להעברת האיגרות וכו' וכו'. הפעם הראשונה והמצערת שבנימין מנצח, זה בעצם בפילגש בגבעה, בשני הקרבות הראשונים, אם אפשר לקרוא לזה ניצחון, כן, איזה ניצחון פירוס. למעשה יש, זה ככה עשה לי איזשהו קשר בכלל בין מגילת אסתר לבין סיפור פילגש בגבעה, שבמקרה למדנו סמוך לפורים, ולמעשה להגדרה כל שבט בנימין שאף פעם הוא לא מנצח, הוא תמיד מנצח בקושי. אם הוא מנצח חד משמעית, כמו בפילגש בגבעה, בשני הקרבות הראשונים, אז יש לזה מחיר ומחיר כבד מאוד מצד עם ישראל. אם הוא שאול, אז תמיד טעות, הוא לא חיכה לשמואל, כמו שנראה בשמואל א', הוא עושה מלחמה ולא משמיד עלק, כמו שראינו בשתי ההפטרות האחרונות של השבועיים האחרונים, בשמואל א' ט"ו, דף של שאול עם שבא מאיזה רוח רעה, וכמובן לא עוול בכפו של דוד, כך שלמעשה שאול אף פעם נצח באמת. כל הניצחונות שלו הם ניצחונות טעם רע, ובעצמה הכניסו למרדכי ואסתר, לא צריך לבוא ולומר, שהמגילה מסיימת כי מרדכי היהודי משנה למלך אחשוורוש ורצוי לרוב אחיו. חז"ל דורשים, רצוי לרוב אחיו, כל אחיו. הכניסה של מרדכי לפוליטיקה לא עשתה לו טוב, הוא היה איש הסנהדרין, הוא היה תלמיד חכם מאוד גדול. חז"ל מבקרים עניין הזה שתלמיד חכם נכנס ועוסק בפוליטיקה בצורה קבועה,
ומה שקרה שם מהפרספקטיבה של מרדכי עצמו, אלא גם מלמעלה את כל סיפור המגילה. אחד, הגמרא שואלת בפורים, ועונה שלושה תירוצים, אחד התירוצים, תירוץ מפורסם, עונה הגמרא, אקתי עבדי אחשוורוש ענה. כלומר, בעצם המגילה מתחילה ומסתיימת באותה נקודה. בפסח היינו במצרים עבדים, יצאנו, נהיינו עם, בני חורין. בפורים היה מלך, היה איזשהו שיגעון שלו שהוא החליט לכתוב גזרה, בסופו של דבר הצלחנו לבטל את הגזרה, שכוח, יפה מאוד, לא, מה יצא לנו לדורות מזה? ברמה כזאת שאתה שואל את עצמך, למה בכלל קבעו על זה חג? אז נכון שקבעו על זה חג, אומרים, כלומר, כאן גם כן הגמרא מבקרת, אמנם לא את מרדכי ואסתר, אבל את הקונטקסט, את ההקשר שבו פועלים מרדכי ואסתר, שזה הקשר מאוד יחסי. וזה מאוד מתחבר לי להקשר של שבט בנימין בכלל, לאורך כל הזמן. זו הייתה נקודה חדשה, אני רוצה לחזור לנקודה נוספת שעסקנו בה בפעם הקודמת. עסקנו בעצם במלחמות של פרק כף, וראינו שעם ישראל מגיע למלחמות לכאורה עם כל הדברים הטובים. הוא מגיע עם מחנה אדיר של 400 אלף איש, שהוא פי יותר מ-10, כמעט פי 20, קצת פחות מ-20, מבנימין. הוא מגיע לכאורה עם הצדקה מוסרית מלאה, יש את הסיפור של פילגש בגבעה, נותנים לבני בנימין את האפשרות לבוא ולנקות את הפושעים, הם לא עושים את זה, הם אדישים, ועם ישראל מגיע שהוא צריך כאילו לפי הספר, אין בעצם שום סיבה שעם ישראל יתגלגל לאן שהוא מתגלגל. ואף על פי כן, אנחנו רואים שבשני הקרבות הראשונים, עם ישראל בעצם מפסיד. וזה מאוד לא ברור, כן? למה זה באמת קורה, איפה כאן עם ישראל, איפה הצדק? אנחנו לא מצפים לזה. אז באמת ראינו שחז"ל מחפשים, או במישור הכללי, שהולך, מוביל אותם להשוות את זה לפסל מיכה, וחז"ל באים ואומרים, בכבודי לא מחיתם, בכבודכם מחיתם, כלומר בעצם כשהיה לכם למחות את, על פסל מיכה, לא מחיתם, עכשיו פתאום מפריע לכם הסיפור של פילגש בגבעה, אתם עושים מזה טררם גדול, והערנו שאם לדין יש תשובה, כי הדיון הזה שמשווה בין אדם לחברו לבין אדם למקום, לא יוביל אותנו בכלל למסקנה, אם נתחכה אחריו ונעקוב אחרי התנ"ך, ווודאי אחרי חז"ל, אנחנו בכלל לא בטוחים שבן אדם למקום גובר על בן אדם לחברו, ודאי לא בתנ"ך, בוודאי לא בקו מובהק שאפשר לבוא ולומר שתמיד זה כך, ועם ישראל היה צריך להסיק על וחום. כך שבמובן הזה לא ממש הבנו מה הייתה הבעיה. חז"ל נתפסים להרבה לפגם טכני בשאלה, הם שאלו, אבל הם לא שאלו מה בדיוק יהיה, ושבנו כמה וכמה תשובות. נתקלתי השבוע במאמר של, ישן מאוד, של הרב שרלו, שהולך לכיוון דומה מאוד למה שאמרנו, אבל הוא מביא את זה לכמה מקומות אחרים. אם אנחנו מסתכלים למשל על שמעון ולוי, אז שמעון ולוי אחים, הם עושים, הם פועלים ביחד, הם מרמים את כל העיר, והם באים עליה בטח והורגים אותה. יעקב שומע על זה, הוא כועס על שניהם, ואומר להם איזה מין דבר זה, שיהיה בעצם חילול השם מכל האזור, והם עונים מה שעונים, וכשיעקב הולך ונפטר, אז הוא בא ומזכיר להם את זה גם לפני מותו, ואומר להם שמעון ולוי אחים, כלי חמאס מחירותיהם, בסודם אל תבוא נפשי, בקהלם אל תחד כבודי, כי והפעם הרגו איש וברצונם הרכרו שור, ארור הפעם כי קשת, החלקם ביעקב ואפיצם בישראל. כלומר, הוא מדבר על שניהם בעצם כגוש אחד, כחטיבה אחת. שניהם, היה להם מחנה טרף, כלי חמאס מחירותיהם,
בסודם על תבוא נפשי, כן, כשהם הסתודדו ודיברו, הם ארגנו את זה במשותף, עלם המשותף על תחת כבודי, וכולי, ארור הפעם, כי אז ועברתם, כי קשת החלקם ביעקב ואפיצם בישראל. כך הוא מסתכל עליהם כשני שבטים שולחים ביחד. אבל כשאנחנו, מה קרה ולשבט השמרוני, אנחנו רואים שאין להם בעצם גורל זהה. הכללה המשותפת שהם יפוצו בישראל. ללוי, אנחנו קוראים בתורה עצמה, ונתקלנו בזה כבר בסוף פה, שלשבט הלוי לא יהיה ללוויים חלק ונחלה עם אחיו, השם הוא נחלתו כאשר דיבר לו. כלומר, שבט, כמו שהרמב״ם מרחיב בהלכות שמיטה ויובל, יש להם את נחלת השם, הם לא צריכים לקבל נחלה, אנחנו ראינו את זה בחלוקת הנחלות. כשאנחנו מסתכלים בספר יהושע בפרק י' א', אלא כשאנחנו מסתכלים בפרקי הנחלות יותר מאוחר, על נחלתו של שמעון, בסך הכל אנחנו רואים בפרק י"ט, ויצא הגורל השני לשמעון למטה בני שמעון למשפחותם, ויהי נחלתם בתוך נחלת בני יהודה. אנחנו מכירים, מי שזוכר, הנגב נראה כך, יהודה בעצם עוטף את נחלת שמעון ובולע אותו. כלומר, בעצם דיברנו על כללת יעקב, אז הכללה אצל שמעון הייתה שבעצם לא יהיה לו נחלה עצמאית, אלא יהיה לו נחלה תלוית יהודה. ובאמת הוא הולך איתו הרבה פעמים ביחד. לעומת זאת אצל לוי, אנחנו רואים שהכללה נתקיימה במלואה, לא יהיה להם נחלה בכלל, כן? אף על פי שבתורה זה מוצג כאילו כאיזושהי זכות, שהם כהנים ולוויים שעוסקים בתורה ועוסקים ברוח ואין להם זמן לגשמיות וכו', אבל אם אנחנו מתייחסים לכללת יעקב, לכאורה רואים שאין להם נחלה בכלל, כן? ואנחנו שואלים למה זה קורה? הרי הם עבדו ביחד, הם פעלו ביחד, לא מצינו שלוי שונה משמעון, ואם כן, גם אם אנחנו מניחים שהרעיון של לוי הוא משהו טוב, שלא יהיה לו נחלה ביחד, למה שמעון לא מקבל את אותה זכות, וגם הוא מקבל נחלה מפוזרת בכל מיני, בכל מקומות ארץ ישראל, כמו לוי אחי. התשובה שעונה הרב שרלו על שני המקומות האלה, הוא מביא גם מקור שלישי מיהו, אני לא רוצה להיכנס לזה כעת, זה שבעצם המסקנה של הפרקים האלה, שלא מספיק להיות צודק, לא מספיק להיות צודק, וצריך שהכוונת הלב תהיה טהורה. ואני אראה בשתי דוגמאות למה כוונת הלב של עם ישראל לא לגמרי טהורה. כשעם ישראל מגיע לקרב הראשון שלו, עם ישראל יוצאים והם שומעים, בואו נעלה אולי את זה הזמן כבר להתחיל עם השמירת מסך. אז הנה עם ישראל ניקלים ומגיעים, מתפקדים, ואז ויצא איש, ויקומו ויעלו בית אל וישאלו אלוהים ויאמרו בני ישראל, מי עלינו בתחילה למלחמה עם בני בנימין? ויאמר השם, יהודה בתחילה. לפני שני שיעורים צריך לזהות בתוך הפסוקים עצמם, כמו חוקר, איפה הקאץ', איפה הטעות, מה הבעיה. ואחד הזיהויים היה שראינו שם ארון ברית האלוקים בימים ההם, בפעם השלישית היה ארון האלוקים, אבל לא בפעמיים הראשונות. עכשיו אנחנו נלך בטיפה אחר. אז שיוצאים למלחמה, ומה הם שואלים? מי יעלה לנו תחילה למלחמה עם בני בנימין? קודם כל נסתכל שהם לא עושים שום הכנה רוחנית. הם לא באים, הם לא צמים, הם לא מבקשים שום דבר. הם שואלים אמנם באשר, אבל אין הכנה רוחנית. הדבר, אמנם יש להם הצדקה מוחלטת למלחמה עם אחיהם, אבל הם בסך הכל רוצים לעשות מלחמה. זה מה שהם רוצים. מי יעלה לנו בתחילה? למלחמה עם בני בנימין.
שאלתם, קיבלתם תשובה, היא מתחילה, ואז הם מפסידים. טוב? ויעלו בני ישראל, ויבנה השם עד הערב. לפני הקרב השני, יש כבר הכנה רוחנית יותר. עם ישראל בוכה לפני השם עד הערב, וישאלו והשם לאמור, האוסיף לגשת למלחמה עם בני בנימין אחי. כן? כאן כבר מודגש שבנימין הוא אחי. כלומר, יש פה שני דברים. יש פה מצד אחד, בכי, הכנה רוחנית, צום, כן? אבל מצד שני, גם התייחסות והבנה את הזה, להבין שמלחמה איתו זה לא סתם, אלא זה מלחמה עם בנימין אחי. עדיין זה לא מספיק. גם ביום השני, ויאמר השם עלו עליו, ואז הם קרבים ומפסידים. ואז בפעם השלישית, ויעלו כל פול העם ויבואו בית אל, ויבקו, וישבו שם לפני השם, ויצומו ביומו עד הערב, ויעלו עולות ושלמים לפני השם. כאן ההכנה הרוחנית היא שלימה. וכאן אנחנו גם נראה את צורת השאלה, חוץ מהעניין של ארון ברית השם, שזה עוד עניין שכבר דיברנו עליו, ופנחס, שגם עליו דיברנו, איך הם שואלים? כאן זה כבר לא מלחמה עם בנימין, זה כבר לא כמו בפעם השנייה מלחמה עם בנימין, אלא האוסיף עוד לצאת למלחמה עם בני בנימין אחי, בדיוק כמעט כמו הפעם השנייה, שם זה האוסיף לגשת למלחמה, פה זה לצאת למלחמה, אבל נניח שזה הבדל לא משמעותי, אבל כאן יש את השאלה אם איך, כלומר, עולה לראשונה השאלה, אולי המחיר גבוה מדי, אני לא חושב שזה רק בעיה, של הפסדים, אין לו זו הבנה שאולי במלחמת אחים צריך לא למצות את ה... לא, שלא ייקוב הדין את ההר. וכיוון שכך, יש הכנה יותר גדולה וממילא יש מוסריות יותר גדולה. ולכן טוען הרב שרלו, לא מספיק להיות צודק, אפילו לא מספיק להיות צודק מוסרית. אתה צריך לבוא גם עם כוונה נכונה. ולכן הרבה מאוד פעמים, אדם מגיע עם צדק מול האויבים שלו, מול אויבי ישראל, והוא מגיע אבל עם אגו, ועם איזשהו רצון לבוא ולהראות להם. וזה טוב, כן, זה אפילו מעודד את הלוחמים לצאת, בלי זה אי אפשר, אבל באיזשהו שלב במלחמה, הצדק המוסרי או הקרב, נניח מול המלאק, מפסיק או נהיה יותר כהה, ומי שמשתלט זה האגו, להסיט אותך ולגרום ולהשתלט על כל העסק. מה שקורה אצל פילגש בגבעה, זה שבשני הקרבות הראשונים יש אומנם הצדקה ויש גם יש גם הכנה נכונה, כן, יש 400 אלף איש, אבל יש הרבה אגו. כן, אין כאן הכנה רוחנית מספיקה, הכוונה לא מספיק טהורה, רק בפסחים. וכשהם מבינים שאולי בנימין הוא לא רק אחי, אלא גם אפשר לחדול מלהילחם איתו, אז אולי הקדוש ברוך הוא מושיע אותם. גם אצל שמעון ולוי זה אותו דבר. נכון ששמעון ולוי נלחמו, אבל המעשה של שניהם היה זהה, אבל הכוונה לא הייתה אותה כוונה. כמו שאומר הכוזרי בתחילת הספר, כוונתך רצויה, אבל המעשה אינו רצוי, אנחנו נאמר להפך, המעשה הוא בסדר גמור, אבל הכוונה לא. וכיוון שהכוונה לא רצויה, איך אני יודע שכוונה לא רצויה? בוא נבדוק את הדמויות של לוי מול הדמויות של שמעון. כן, יש לנו את הסיפור של מגע עם הגויים, בבנות השיטים, בסוף פרשת בלק, יש לנו את פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, אותו פנחס משבט לוי, הוא בא ונוקם, הוא בא ומקנה, הוא בא ולא סובל את המגע הזה. יש לנו את הנשיא ואת האב לשמעוני, שחוטא עם כוזבי בצור, כלומר, בעצם אנחנו רואים פה את ההפרדה בין הכוונות. אז גם אם המעשה של שניהם זהה, הכוונה לא זהה, ולכן טוען הרב שרלו, זה מה שמשפיע גם על כך, שאצל לוי משתדרג ומקבל אפיצים בישראל במובן המאוד חיובי של הרבצת תורה, של חוסר נחלה, לעומת שמעון שמשתנמך,
כביכול, ונבלע בתוך נחלת יהודה. אז עד כאן בעצם פתרנו את הסוף של השיעור הקודם, ועוד מילה אחת, דיברנו על היתר יד ימינו, כן? ושאלתי בפעם הקודמת, אנחנו רואים שמין הם שמאליים, שאלתי לכאורה אצל אהוד בן גירה, אני מבין את היתרון, אהוד בן גירה מנצל את החרב, שערך ההפוכה, מישהו שם נרדם בשמירה כי הוא לא מצפה לשמאליים, והוא מנצח. אבל מה לכאורה, כיוון שהם כבר כאן בצלפים, מה היתרון של היתר יד ימינו? אז קודם כל, יכול מאוד להיות שלא כולפים, אלא כמו שדינה העירה לי בפרטי, שולף חרב. זה אומנם דימוי לחייל, אבל יכול להיות ש-26 אלף איש היו באמת שולף חרב, ורק 700 מהם היו צלפים, היו יחידת, יחידה מיוחדת. כן? עכשיו, היתרים היו, אם אנחנו באים ואומרים שהם שולפי החרב, אז ברור למה הם, יש לזה חשיבות. אם אנחנו באים ואומרים שמישהו אמר לי בשם דוקטור גרשון בר כוכבא, מי שמכיר אותו, נותן שיעורים מאלפים, אז עם הרבה הבנה מאוד צבאית של הרקע ההיסטורי והצבאי, הוא טוען שיש יתרון דווקא לקלה שהוא יתר יד ימינו. כי לטענתו, החלק החשוב בקשת, ויד אחת מותחת את המיתר, והיד שמחזיקה את הקשת היא יד שמאל. אז וכל שההחזקה היא יותר יציבה וחזקה, הקשת יותר מדויקת. קצת מוזר, כי אם אנחנו באים, ולכן לדעתו יש יתרון לשמאליים, כי הם מחזיקים בעצם ביד החזקה שלהם את הקשת. קצת מוזר שבנו את הקשתות בימי קדם, כשרוב האוכלוסייה בוודאי היה ימני, בנו אותם לאנטי, זאת אומרת, לרוב הצלפים נוח יותר להחזיק ביד החזקה, ביד ימין, את הקשת, ואף על פי כן בנו את הקשת הפוך, והיא נותנת איזשהו יתרון לשמאליים, אבל כך הוא אומר. אני לא שמעתי את זה, אמרו לי בשמו, הנה פתרון שיכול לחזק ולהסביר למה יש חשיבות ליתר יד ימינו. מכל מקום, זה הזמן שלנו להתקדם, כן? אנחנו ראינו שבני בנימין, אגב, גם, טוב, נגיד את זה עוד רגע, בני בנימין, פעמיים תיאור שלהם, יש פעמיים ספירה שלהם, ואנחנו רואים שהם 25,100 איש נהרגים ביום בפעם השלישית, כן? ועם ישראל עושה, יש תיאור איך הוא בדיוק עושה, מין מערב ומחתר את בנימין משני כיוונים, דיברנו גם על השירה שבסוף הפרק, ואז יש תיאור, ויפלו מבנימין 18,000, כולל איש חי, נסים אל סלע הרימון, ואז עם ישראל רצים ויעוללו במסילות 5,000 איש, עוד 5,000 איש, זה 23,000, וידביקו אחריו עד גדעום, ויקום ממנו 2,000 איש. ויהי כל הנופלים מבנימין, 25,000 איש שולף חרב ביום ההוא. זה אחד המקומות שאנחנו רואים שדרך התנ"ך או המקרא לעגל מספרים, כן, מי שמסתכל על המפקד בפרשת במדבר ובפרשת פנחס, רואה שם מספרים עגולים למדי, ושואל איך קרה הנס שבעם ישראל יש שם, אין אף פעם לא על העשר, כן? תמיד הכל, הספרה האחרונה היא אפס, אין אף פעם 35,438. אז מי שעסק בזה זה הרב סמט בפירושים שלו על התורה באחת הסדרות, אבל מאוד הגיוני שהמקרא מעגל, אנחנו מכירים את זה מ-39 ו-40, 40 כן או לא יוסיף, יש כאן הרבה דרשות של חז"ל, אבל בצורה פשוטה המקרא פשוט מעגל וכלפי מעלה, וגם כאן יש לנו פה 25,100 איש, וכאן פשוט המפרשים אומרים, שאחרי הספירה הזאת יש לנו 25,000 איש,
100 אנחנו לא יודעים איפה נהרגו, אבל הם כנראה היה כאן עוד 100 שהמקרא לא מתייחס אליהם. והיא כל המנופלים מבנימין, 25,000 איש שנבחר ביום ההוא, ויפנו וינוסו המדבר אל סלע רימון 600 איש, וישבו בסלע 4 חודשים. טוב, עכשיו כמה מגויסים היה לנו? ראינו שהיו 26,700, אז מתו לנו 25,100, ושש ברחו וניצלו, ואיפה עוד 1,000 איש? אז המפרשים חלוקים. רש"י בא ואומר שהם בעצם ברחו למקום אחר, והדביקו אותם, נהרגו עוד 1,000 איש. לעומתו, הרלב"ג, נדמה לי גם רד"ק, כותבים שבמלחמות הראשונות, וזה מתקשר למה שרציתי להזכיר קודם, גם זה השלמה לשיעור הקודם, במלחמות הראשונות נהרגו רק, כן, דיברנו על זה שבדרך כלל יש כאן מין בינארי כזה, או שמנצחים או שמפסידים, אין כאן הרוגים משני הצדדים. אז הרלב"ג בא ואומר, לא, 1,000 איש נהרגו מבנימין, כלומר, לא סתם נהרגו 40,000 איש מעם ישראל, אלא גם נהרגו 1,000 איש מבנימין. זה לחלוטין לא הגיוני, כי היית מצפה שעם ישראל שהוא פי 10 יהרוג פי 10 מבנימין, והנס כביכול, או הנס לרעה, הוא שעם ישראל נהרגים ממנו 40,000 איש, כאשר בבנימין, שהם נחותים בערך פי 20, נהרגים רק 1,000 איש. כן? אז אם כך, הרלב"ג מצא לנו את 1,000 איש שם. טוב, אנחנו ממשיכים לפרק כ"א, ואנחנו אמרנו בפעם הקודמת, ובזה באמת סיימנו, איש ישראל נשבע במצפה למור, כן, זה היה כשהוא כבר נשבע, איש ממנו לא ייתן ביתו לבנימין לאישה, ויבוא העם בית אל וישבו עד הערב בפני אלוהים, וישאו כולם ויבכו בכי גדול, ויאמרו, למה השם אלוקי ישראל, הייתה זאת בישראל, להיפקד היום מישראל שבט אחד, ואם ממחרת וישכימו העם ויבנו שם מזבח ויעלו עולות ושלמים. אז עם ישראל מתחרט, ודיברנו על זה שלמעשה יש פה איזו סכיזופרניה בפרק הזה. עם ישראל רגע אחד הולך למלחמה, אחר כך, ופתאום הוא נזכר, אופס, איזה מין דבר זה, שבט אחד הולך להיכחד וכו', פתאום הוא, בוא נראה בפסוק ה', וזה בעצם עצרנו בפעם הקודמת, ויאמרו בני ישראל, מי אשר לא עלה בקהל מכל שבטי ישראל אל השם? כי השבועה הגדולה הייתה לאשר לא עלה המצפה למור מות יומה. מה הסיפור שלכם? כאילו, עם ישראל, אתם מחפשים לרדת מהעץ, אתם מחפשים לבוא בברית שלום ולהציל את השבט של בנימין. ופתאום התיקון שלכם הוא לחפש מי הוא האנשים האלה שלא השתתפו בקהל. נכון, יש חרם שחייבים לבוא כולם ביחד, אבל זה מה שיש לכם לעשות. משהו כאן מאוד מאוד לא ברור. הוא נגדע היום שבט אחד מישראל. מה נעשה להם לנותרים, לנשים? אנחנו נשבענו בשבילתי תת להם מבנותינו לנשים. המצפה, והנה לא בא איש אל המחנה מיבש גלעד אל הקהל, הנה אין שם איש מיושבי יבש גלעד, הם בודקים, רואים שם משבט מנשה, כן? לא בנימין, מנשה, פתאום לא הגיעו למלחמה, ואז הם שולחים, הידע, 12,000 איש מבני החיל, ויצבו אותם למור, לכו והקיתם את יושבי יבש גלעד לפי חרב ואנשים ועטף. זה הדבר שתעשו, כל זכר, כל אישה ידעת משקעת זכר תחריבו. ומה, איך זה יכול להיות? רגע אחד הם נבטים לבנימין, הרגע השני הם עושים נקמה כמו בעמלק, ביושבי גלעד, על זה שהם לא הגיעו. אז אמרנו שהרב מידן בעצם ממקם את זה בפרק כף, וטוען שאם אנחנו מסתכלים בפרק כף, ההשתלשלות לא כל כך הגיונית שם. כן, הם באים, עם ישראל נאסף אל העיר כאיש אחד חברים, ובדרך כלל כשאתה הולך לעשות מלחמת אחים, לוקח זמן, יש מסע ומתן, מלחמה לא מתחילה בדרך כלל בלי דיפלומטיה, בלי דיבורים, בלי משלחות, באים, מפרים הסכמים וכו', ופתאום בום, יש כאן מפרק פסוק י' א',
פסוק י"ב, מיד איש ישראל שולח ואיש ישראל מתפקד ויצא איש ישראל למלחמה עם בנימין. כן, יש כאן משהו לא כל כך הגיוני. טוען הרב מידן שכאן עם ישראל נאסף אל המצפה, וכאן עם ישראל כמובן עושה את השבועה שאף אחד לא יתעסק עם בנימין אחרי הסיפור הזה של של פילגש בגבעה וההתעלמות של בנימין מהניסיון לתפוס את האנשים או את הפושעים בגבעה. ואז עם ישראל אומר, רגע, מי לא הגיע? עם ישראל אומר, אנחנו חייבים להיכנס עכשיו בבנימין בכל הכוח. מי לא הגיע? כרגע הם מתחממים, אומרים, לא, יבש גלעד. עכשיו, פה זה לא שכבר הם, זה תחילת המלחמה, הם חמים, והם אומרים, מה? יש יבש גלעד? עוד מישהו כאן משתף פעולה? ואז הם אומרים, אוקיי, אנחנו נבוא ובאמת ננהיג את כל המחנה כולו, נהרוג את יבש גלעד. ואז הם הורגים את יבש גלעד. בינתיים עובר זמן, זה הזמן של הדיפלומטיה, ואז יש את המלחמה עם בנימין, רק אז הם באים ומתחרטים, ואז הם מקשרים שני הקצוות, הם אומרים, רגע, יש לנו ביבש גלעד כך וכך אנשים, יש לנו בבנימין, ניתן אחד מהם לאישה. אז לפחות יש בזה איזשהו רקע הגיוני, אני חוזר לפרק כ"א. נקודה שאני עכשיו נזכר שלא אמרתי, בוא נמשיך רגע ואז נאמר אותה. רק לפני שאני עובר לסיפור המסיים של הספר, בואו ונשווה את הפרק הזה לפרק י' בשמואל א'. עוד רגע אחד. שמואל א', פרק י' א', יש לנו כאן, ויהיה נחש העמוני, ויחן על יבש גלעד. כן, נחש העמוני, בני עמון, עבר הירדן, חנה על יבש גלעד. יבש על גלעד, קרות לנו ברית ונעובדך. ויאמר עליהם נחש העמוני, בחרפה על כל ישראל. כן? אם תרצו, אנחנו עוד רגע נראה הרבה דמיונות בין פרק י' א' לבין פרק שלנו, אבל אם הוא ינקור להם כונן ימין, אז כולם יהיו רק רואים בעין שמאל, גם זה דומה לפרק שלנו, שמאליים בנימין. אוקיי, ויאמרו אליו זקני יבש, ערף לנו שבעת ימים, ונשלחה מלאכים מכל גבול ישראל, ואם אין מושיע אותנו ויצאנו אליך, ויבואו המלאכים גבעת שאול. אם אנחנו נסתכל במספר הפעמים שגבעה מופיעה בתנ״ך, הרבה מאוד פעמים בשמואל א' פרק י' א' ואצלנו. כלומר, בעצם שני המקומות האלה, הגבעה משותפת להם. וידברו הדברים באוזני העם, וישאו כל העם את קולם ויבכו. זה מזכיר לנו מאוד את ההכנות למלחמה מול בנימין. ראינו רגע את הפעם השנייה והשלישית. והנה שאול בא אחרי הבקר מן השדה. ויאמר שאול, מה לעם כי יבכו? ויספרו לו דברי אנשי יבש. ותצלח רוח אלוהים על שאול כשומע את הדברים האלה, ואיחר פה מאוד, מה שאול עושה כדי לגייס את כולם, ויקח צמד בקר וינתחהו, וישלח בכל גבול ישראל ביד המלאכים לאמור, אשר איננו יוצא אחרי שאול ואחרי שמואל, כה יעשה לבקרו. כן? אין... הפקר בידין הפקר, הוא בא ואומר, אני יכול לשחוט לכול שיטת גיוס עכשיו של יבש גלעד אצלנו, ש... מאיימים על מי שלא בא, אלא גם הצורה שבעצם עם ישראל יוצא לפילגש בגבעה, נובעת מניתוח של הפילגש בגבעה. סוף פרק י"ט, בעלה של הפילגש מנתח אותה ושולח בכל גבול לישראל, וגם שאול, כבר אמרנו את זה, מנתח פה צמד בקר, ברוך אדם חי או כמעט מת, או מת אל הצמד בקר, גבול ישראל, ויפקדם בבזק, ויהיו בני ישראל 300,000, ואיש יהודה 30,000. שימו לב, 330,000 איש, זה נשמע לנו הרבה, אבל בואו נשווה רגע, נעשה סקירה של המלחמות שאנחנו מכירים בספר שופטים. מה אנחנו מכירים? אהוד נלחם כמעט לבד, אז אי אפשר, לא יודע כמה החיילים היה לו. דבורה
וברק, אני יודע. כמה הייתה מלחמת דבורה וברק? 10,000 איש. תביא לי 10,000 איש, אני תקנוס אותם אל הר תבור, ואיתם היא עשתה את המלחמה. כמה היה אצל גדעון? בהתחלה, 32,000 איש. אחר כך הקדוש ברוך הוא מנקה, נשאר 10,000 איש, מנקה שוב, נשארים 300 איש. כלומר, הקרבות, אפילו אם לא, בלי הצמצומים האלה, התחלנו מ-32,000 איש. ואז אנחנו מגיעים לקרב של פלגש בגבעה שהוא ענק. יש לנו 400,000 איש מול 26,700 איש. וגם פה יש לנו 330,000 איש. הזמן קצר, אני לא אכנס לזה, אבל כנראה שהניצחון הזה של שאול ביבש גלעד, הוא היה הרבה יותר גדול ממה שאנחנו חושבים. לכן הוא היה גם צריך צבא גדול. והוא היה משמעותי, והוא היה, הוא ביטל את ההשפעה של המון להרבה זמן, אבל לענייננו, מעניין אותי זה כמה דימויים, גם השיטת גיוס בשחיטה, גם המחנה הענק, גם הגבעה, גם העין ימין, ויאמרו למלאכים הבאים, כה תאמרו לאיש יבש גלעד, מחר תהיה לכם תשועה כחום השמש, ויבואו המלאכים ויגידו להם, ויאמרו אנשי יבש, מחר נצא עליכם, ועשיתם לנו ככל הטוב בעיניכם. ואם ממחרת, כן, גם הטוב בעיניכם, מקשר אותנו לפלגש בגבעה, גם כאשר הם מציעים במקום האנשים את הבנות, גם שם עשיתם ואם מחורת, וישם שאול את העם שלושה ראשים, ויבואו בתוך המחנה ואשמור את הבוקר, ויפוצו ולא נשכח. והסוף של הפרק, אם אצלנו הפרק יסתיים בימים ההם, אין מלך בישראל, אז הסוף של פרק 8 מסתיים ב- יש מלך בישראל. מי היה אומר, שאול ימלוך עלינו, תנו אנשים ונמיתם. כן? כלומר, בעצם, כבר אמרנו שיש כאלה שטוענים שבעצם סיפור פילגש בגבעה כתוב שאינו במקומו. הוא היה צריך להיות פה, אחרי המלכת שאול, והוא כאילו נובע מזה שדוד המלך התנגד לשושלת של שאול, לשבט בנימין שהוא מולך, אז הוא רצה להכפיש אותו, ולכן הוא בא וכאילו סיפור של פילגש בגבעה, ואמר, כל בנימין, מאיפה הוא מולך, תראו איזה מין שבט זה. אבל כמובן, שאם זה היה ככה, אז היית מצפה שלא יהיה סיפור מתקן. הסיפור כתוב, יש לנו פילגש בגבעה, ואחריו את הסיפור הזה, שהוא מתקן את הסיפור ההוא. ולכן, אם אתה רוצה להכפיש, היית להפך, כותב את היחוס הטוב ואת הסיפור הזה של שאול בהתחלה, ורק אחריו כותב את פילגש בגבעה. אז לכן, כמובן, פשט הכתובים מראים שהסיפור הזה הוא סיפור של תקנה, ואם אנחנו משווים פילגש כ"א לבין של שמואל א' פרק י"א, אז יש לנו סיפור ותיקונו. הכל עובד נכון, הכל עובד עקום, ולכאורה יש לנו תיקון, יש לנו ויאמר שאול לאיש ביום הזה, כיום עשה השם תשועה בישראל, שם המלוכה, וילכו כל עם הגלעד, וימליכו את שאול לפני השם, וישמחו שם שאול וכל אנשי ישראל. אז אם כן, יש לנו כאן בעצם שני סיפורים מאוד מאוד מאוד. הסיפור של פילגש בגבעה בעצם התחיל מפילגש, כן? והוא מסתיים בצורה אירונית בחטיפת נשים. ובעם ישראל שאלנו, זה אחד המקומות היחידים בתנ״ך שהקדוש ברוך הוא מהתל כביכול בעם ישראל. הם שואלים אותו והוא אומר להם תשובה לא שלמה, הפוכה. מי יעלה לנו? יהודה. ובסופו של דבר הם עולים ומפסידים. שאלנו איך זה יכול להיות. ואנחנו מסתכלים ואנחנו בעצם רואים שכל הסיפור הזה נגמר באיזה פרודיה. אם זה לא היה פילגש בגבעה, ואם היינו עדיין ממשיכים את פורים, וכמו שאפשר לקרוא את המגילה כולה, מגילת אסתר,
כמלאה פרודיה וכמלאה ציניות והפוך על הפוך, ומי שמתחיל וחושב שהוא למעלה הוא נמצא למטה ואחרי שבר גאון וכו' וכו'. גם פה יש כאן דבר מאוד מוזר. אני חוזר לפסוק י' ג', וישלחו כל העדה, וידברו אל בני בנימין אשר בסלע רימון. כן, בוא נזכור, לשם נותרים בסוף פרק כף, בסלע רימון, 600 איש, ויקראו להם שלום. וישב בנימין בעת ההיא, ויתנו להם אנשים אשר חיו מנשי יבש גלעד, ולא מצאו להם כן. כן, כמה נשים היו ביושבי יבש גלעד? 400 נערה בתולה אשר לא ידעה איש למשכב זכר. אגב, לא אמרתי, איך הם יודעים כשהם מוצאים מאנשי יד שיש להם 400 בנות, איך הם יודעים שהם לא ידעו איש למשכב זכר? חז"ל אומרים דבר מעניין, שבתולה רף, כן, הם העבירו את כל האנשים לפני חבית של יין, ככה חז"ל אומרים, זה נשמע יותר לא כמו משהו שהיה במציאות, רומזים פה לאיזה מיוחד, וכביכול בתולה ידעו מי אישה בתולה, כן? יש בחז"ל דעות אחרות, שאהרון בא ואמר מי בתולה, אבל בכל מקרה הם זיהו, נתנו את 400 איש האלה לבנימין, יש להם 600 איש, חסר עדיין 200, פתרנו שני שליש, מה עם ה-200? ויאמרו, והעם ניחם לבנימין, כי עשה השם פרץ בשבטי ישראל. כן? יש לנו כאן פרצות ממש כמעט ואין שבט. ויאמרו, מה נעשה לנותרים לנשים? כי נשמדה מבנימין אישה. ויאמרו, ירושת פליטה לבנימין, ולא יימחה שבט מישראל, ואנחנו לא נוכל לתת להם נותנו, כי נשבעו בני ישראל לאמור, ארור נותן אישה לבנימין. אז יש לנו כאן בעיה, אנחנו מצד אחד הבטחנו, ואנחנו לא יכולים לתת, מצד שני אנחנו רוצים שלא יימחה שבט בישראל. כן, זה קצת 400 איש ל-600 איש, לא כל כך ברור, כן, אם שבט מסוגל לפרוץ ולרבות, ולחזור ולגדול לאט לאט מ-600 איש, הוא גם היה מסוגל מ-600 משפחות, הוא גם היה מסוגל מ-400, ואנחנו רואים שהמתייחסים על זה כלא ימחה שבט בישראל, למרות שהפתרון הוא בסך הכל כבר ניתן לשני שליש מהקיימים, ל-400 מ-600, הם מתייחסים לזה כאילו אין עדיין פתרון. אז מגיע הישראבלוף, פתרון הרגיל שאנחנו מכירים, נשבענו לא לתת, אנחנו לא נשבענו שהם לא ייקחו, אנחנו נשבענו לא לתת את הבנות שלנו, אנחנו לא נשבענו לתת את הבנות של השכנים. ויאמרו, הנה חג השם בשילום ימים ימימה, אשר מצפונה לבית אל מזרחה השמש, למסילה העולה מבית אל שכמה ומנגב ללבונה. קראנו כבר את הפסוק הזה והוכחנו כמה צריך לבוא ולומר, שעם ישראל לא מכיר את משכן שילה באותם ימים. עם ישראל נמצא בפסל מיכה. עם ישראל לא נמצא במשכן בכלל. אין לעם ישראל מלך, אין לעם ישראל את ירושלים, אין לו מלך לא מלכות חילונית, אין לו מרכז לאומי, וממילא אין לו את ירושלים, אז אין לו, המשכן בשילה לא יכול לתפקד. ואז באמת צריך לתאר את צורה שלא תאמן אם היא אמורה להיות מרכז האומה, אשר מצפונה לבית אל, מזרחה השמש, למסילה העולה מבית אל, שכמה ומנגב ללבונה. ויצבו את בני בנימין למור, לכו וערבתם בכרמים. כן, אתם מתי, אם יצאו בנות שילה לחול במחולות, ויצאתם מן הכרמים, וחטפתם לכם איש מבנות שילה, והלכתם ארץ בנימין. והיה כי יבואו אבותם או אחינו, או אחיהם, לריב אלינו, ואמרנו להם, חנונו אותם, כי לא לקחנו איש איש טוב במלחמה, כי לא אתן את אתן להם כעת ישמו. כלומר, בעצם, יש איזשהו חג קדום שהיה בכרמים, בנות שילה חלים שם, וכיוון שכן, אז אנחנו
לא, אתם יכולים לחטוף. צריך לזכור שבחטיפת אישה זה פתרון מאוד טוב, במרכאות, בעולם הכדור. כיוון שאם אתה בא וההורים, אין להם מה לעשות עם הילדה. גם אם אתה תעזוב אותה ותשלם כנסות או תיתן פיצוי, זה לא יעזור, היא כבר פסולה כביכול. ואז בעצם, בניגוד כמובן לעולם המודרני, שאונס מטיל פגיעה נפשית בננסת, אבל קטם גדול על האנס, בימי קטם זה לא. הפגיעה באישה היא אנושה, אין מה לעשות איתה. ואז בעצם פתרון מאוד טוב, שאנחנו קשה לנו להבין אותו, זה שמכשירים בעצם את הנישואין בדיעבד. וההורים מסכימים שאותו אנס ייקח בעצם את הבחורה. זה מה שאנחנו מכירים, ולא תהיה לאישה, לא יוכל לשלחה כל ימיו, נשמע לנו הזוי, אבל זה, במונחים של העולם הקדום, זה נותן פתרון, כיוון שהאישה בעצם אין לה ננכת, היא צריכה מישהו שיאסוף אותה, ואז אותו חוטף יכול לקחת אותה, ובעצם ההורים יסכימו לזה. אז הנה יש לנו כאן דוגמה של שימוש בטריק הזה, וכמו שאמרנו, הכל כאן הפוך על הפוך. התחלנו בפילגש שחטפו אותה ואנסו אותה. בעצם אנחנו מסיימים ב-200 חטפנים שתופסים להם נשים. התחלנו באשם שמתאה כביכול את עם ישראל, ואנחנו מסיימים בעם ישראל שנשבע להשם, אנחנו אבל נשבענו, אבל לא נשבענו בדיוק ככה, לא אמרנו שאנחנו לא ניתן, אמרנו שאנחנו לא ניתן, לא אמרנו שאנחנו ניקח, אמרנו שאנחנו ניקח, לא ניתן את הבנות שלנו, אבל לא אמרנו את הבנות של השכנים. בכל אופן, יש כאן פתרון מאוד מאוד טוב, ועד כדי כך, שויעשו כן בני בנימין, ויישאו נשים למספרם, מן בא ותופס את ה-200 שאתה צריך, ואז אתה מפסיק פשוט לחטוף נחלתם, ויבנו את הערים וישבו בהם. צריך לזכור שהערים נשרפו, ויתהלכו משם בני ישראל בית ההיא, איש לשבטו וממשפחתו, ולמשפחתו, ויצאו משם איש לנחלתו. בימים ההם אין מלך בישראל, איש הישר בעיניו יעשה. זה הפסוק, וזה הסלוגן שחותם לנו את הספר, אבל אני רוצה עוד להתעכב כמעט על הסיפור הזה של בנימין. כמה דברים. כשאנחנו מסתכלים בסיפור בנימין בספר בראשית, אנחנו רואים שבנימין הוא בעצם, יש לו שתי חסויות. החסות הראשונה היא החסות של יוסף. יש את לאה, משובחת ומרובה בשבטים, יש את הפילגשים, ויש את רחל שהיא עקרה ולא ילדה, ואז היא הולדת את יוסף, והאחרון היא הולדת את בנימין, ומתה בלידתה. ואחוות האחים בין יוסף לבין בנימין היא מאוד ברורה. כן, חז"ל מדברים על זה הרבה, יש כאן רחל, זה קט בפני עצמה, אנחנו רואים את יוסף שדואג לאחיו בנימין, מאוד חשוב לו את שמעון להעניש, אבל את בנימין רוצה להביא, יש שם את כל הסיפור, איך בנימין יובא למצרים, ובסופו של דבר הוא מתאחד, הוא רואה את בנימין, ונחמרו רחמיו, הוא נותן לו פי חמש, חליפות שמאלות. יוסף דואג לאח היחיד שלו. אחוות האחים והשבטים לא נגמר בדאגה השותף. הסיפור נגמר רק כאשר יהודה לוקח אחריות, ויגש אליו יהודה, ויאמר בי אדוני, ואז הוא מספר, אדוני שאל את עבדיו לאמור, יש לכם אב או אח, ואני אומר אל אדוני, יש לנו אב זקן, ואז הוא בא ואומר, מספר, ואביו מת, וכו', ואז באתי וביקשתי את בנימין, ואבא שלי אמר, אתם ידעתם, כי שניים ילדה לאשתי, ויצא ואומר אך תרוף תורף, ולא ראיתי ודנה, ולקחתם וכו' וכו'. והנקודה הזאת, שבו הוא לוקח אחריות על בנימין, שכביכול נמצא הגביע בידו,
זו נקודת השבר, זו הנקודה שבה בנימין, יוסף מבין שבנימין הוא לא דבק רק אליו, כי הוא בן רחל, אלא הוא דבק גם ליהודה, הוא דבק בין כל עם ישראל. ואמרנו שזה גם, גם המיקום של בנימין בצפון בית המקדש. יש לנו את יהודה מדרום שנוגע במקום המקדש, ובנימין חופף עליו מצפון, ומעליו יש את שבטי יוסף, מנשה ואפרים, כאשר בנימין בעצם יוצר את הדבק, שאפרים לא יצור את יהודה ויהודה לא יצור את אפרים. בואו נסתכל בסיפור הזה ונראה מעין אותו דבר. הפתרון הראשון לשבט בנימין מגיע מאיפה? נגדע היום שבט אחד מישראל כביכול, יש לנו פתרון מיבש גלעד, שהיא שבט מנשה. כלומר, מי דואג לבנימין ראשון? אח שלו, יוסף, שבטי יוסף. אבל הסוף יהיה, זה לא מיק, תמיד נותר איזה 200. אני קודם שאלתי למה אנחנו צריכים לפתור את ה-200, אז כמובן שאני לא פותר את התשובה מבחינה מספרית, אלא מבחינה רעיונית. עם ישראל לא מספיק לא להחזיר את שבט בנימין, כדי שרק יבש גלעד או מנשה ידאג לבנימין. כדי שעם ישראל ירצה ויעשה באמת שלום אמיתי, ויחזיר את השבט להיות שבט בין השבטים, עם ישראל צריך לבוא ולדאוג שיהודה דואג. איפה יהודה בסיפור הזה? הרי מי מנהיג בעצם את כל המחנה הזה? נחזור לפרק כ', כן? מי מביא את כל המחנה? יהודה. למה? אתם זוכרים שכשהלב מתחילה, ביומר השם, יהודה מתחילה, נכון? אז יהודה יש לו כאן בעצם הנהגה של עם ישראל. אז אם פתרנו את הבעיה הראשונה עם יבש גלעד, הבעיה האחרונה היא בעצם כשכל עם ישראל, בני העדה, בראשות יהודה, יבואו ויקבלו את בנימין ויפרו באופן מלאכותי כזה או אחר את ולכן תרצו, אפשר לבוא ולראות בזה בעצם את הפתרון ואת המודל של ספר בראשית. קודם כל יש לנו את יבש גלעד ואת המודל האחי במחיר כזה או אחר, מוצאים את הפתרון ויוצאים נמצא פתרון. האחרונה לפעם הזאת, אני עוד אמשיך עם נקודת בפעם הבאה, ואז אני אסכם את הספר אז. אנחנו מכירים משנה בתענית, לא היו ימים טובים לטו באב, שבהן בנות ישראל יוצאים לכרמים בכלים שאולים, ויש את מי שהם יוצאים לחול בשילה היה מימים ימימה כבר בט"ו באב, יום הכיפורים. ט"ו באב לישראל, נשמע לנו קצת מוזר, היה בבית הכנסת. באמת הפתרון הוא שאנחנו חיים בעולם של בית הכנסת, כשאנחנו חיים בעולם של מקדש. המשנה ביום המתאר, מה קרה? אני חוזר לאותו מקום, אז באמת אנחנו באים ומתארים תמיד את הסיפור של ט"ו באב, ואותו אנחנו יכולים להבין, אבל
כשאנחנו מדברים על יום הכיפורים, קצת קשה לנו באמת להבין את איך יכולים לשמוח כל כך. ואמרנו שהפתרון זה באמת לחזור לעולם המקדש. יש לנו את התיאור של השבעה ימים לפני, ואת הלילה, ואת המתח, ואת העבודה, אבל העבודה בסופו של דבר נגמרת תשעת צהריים. ואז בעצם הכהן יוצא, ויום טוב, כמו שאנחנו אומרים בפיוט, היה עושה לאוהביו, אז כמובן שהוא לא היה עושה את זה ביום טוב עצמו, ביום הכיפורים, כי אסור לאכול, אלא אבל היה שמחה מאוד גדולה, שהוא היה יוצא. סיפור של הגמרא, על שמעיה ואבטליון, ואם יבואו בני גרים שלום, היה יוצא בשמחה, וכשהשמחה מתפרצת, מה היה עושה העם שהיה צופה במקדש? היה בא ומתחיל לרקוד. עכשיו, כשהוא היה מתחיל לרקוד, כן, מה אנחנו עושים במוצאי יום הכיפורים, למי שיש כוח? רוקדים. אז מה בעצם היה קורה ביום הכיפורים? היו רוקדים. ומה קורה כשרוקדים? תמיד יש בעיה של עריות. ולכן אנחנו קוראים, זה אחת הסיבות, שאפשר לבוא ולומר שקוראים בעריות במנחה של יום הכיפורים, בדיוק בגלל זה. כי יום הכיפורים, אחר הצהריים במנחה, זה זמן שהיה בו בעיה של עריות. ואז בעצם השמחה הזאת של יום הכיפורים, זה שמחה שמאוד מאוד מזכירה לנו את ט"ו באב, את השמחה של הריקודים. בוא נזכור איך יום הכיפורים מתחיל. זה דבר ששמעתי מהרב מידן. יום הכיפורים מתחיל בכל נדרי, נכון? על דעת המקום ועל דעת הקהל, אנחנו מתירים להתפלל עם העבריינים. כולם שואלים, כל נדרי, כן, אתם מכירים את כל העולם החילוני שמגיע לכל נדרי, ואנשים לא מסוגלים להחזיק מעמד שעתיים, שלוש בבית הכנסת, אז לערבית כבר לא נשארים, רק לכל נדרי. מי שמבין את המשמעות ההלכתית יודע בעולם שהחילונים למשל לא מבינים מילה ממה שהם אומרים, מה העניין? יש בזה איזשהו משהו מיסטי כזה, שאתה כבר מישהו מגיע לבית כנסת, אתה מדבר אליו בשפה שהוא לא יבין, כדי שזה ייראה לו נשגב. לא יודע אם יודעים, אבל הרשע הירש למשל, ביטל את כל נדרי בקהילה שלו מסיבות הלכתיות, באחד הגיליונות של המעיין, יש את ההסבר מדוע הוא עשה את זה, הוא קיבל ביקורת מסוימת גם, אבל בוא נחשוב ונסתכל בעצם מה אנחנו אומרים בכל נדרי. על דעת המקום, על דעת הקהל, אנחנו מתירים להתפלל עם העבריינים. מאוד מזכיר לנו את שבט בנימין. ובעצם אם אנחנו חושבים על זה במובן הזה, יום הכיפורים הוא כביכול יומו של היחיד. אתה בא ואומר וידוי ומתבקש כפרה על עצמך. אבל אולי המעטפת של יום הכיפורים היא מעטפת ציבור. ואם יש דוגמה שמשהו התקלקל ברמה אמיתית בכל התנ״ך, זה מלחמת האחים בפילגש בגבעה. אז אנחנו פותחים ואומרים שגם אם כביכול יש לנו כאן אנשים כמו בפילגש בגבעה, אנחנו מתירים להתפלל עם העבריינים. אנחנו לא חוזרים על הטעות ולא עושים מלחמת אחים איתם. אנחנו מסיימים את יום הכיפורים בריקודים, בשמחה, באותם יכולות שמזכירים לנו את המכולות של ט"ו באב, עד כדי כך שהמשנה תבוא ותאמר שלא יהיו ימים טובים לישראל כיום הכיפורים וכט"ו באב. אז אם בעצם אנחנו, שהסיפור הזה של ט"ו באב ושל האיחוד בשילה והאיחוד של שבט בנימין, מטרגדיה ופתרונה הופך בעצם לאיזשהו גורם מאחד, ואולי כל הסיפור הזה בא ונותן לנו באמת, אם אנחנו מסכמים את מה שכבר אמרנו, פרספקטיבה על מלחמת אחים, על החוסר כדאיות של אפילו אם אנחנו צודקים, ועל השלום שבסופו של דבר יוצא, הוא חשוב יותר מהכל. נעצור פה, שבוע טוב, ובעזרת השם שבוע הבא. תודה רבה. ערב טוב. תיאור מסכם לכל הספר שופטי. תודה. תודה.